הרב בריאוף לימד אותי שלפעמים צריך תורת החרטוט. מה הכוונה תורת החרטוט? עדן היקר, אם הייתי בא אליך עכשיו ואומר לך, אני רואה לך על המצח דברים נפלאים. אני רואה לך על המצח אדר בית זיווג. לג בעומר, חתונה. שנה הבאה, פורים, בן זכר. בית בראשון לציון, ארבעה חדרים. מה היית אומר? הרב, לא עכשיו, ברצינות, הייתי בא אליך, הייתי בא בבא כזה, אתה יודע, הייתי בא אליך באיזו הצטלה כזאת, הייתי אומר לך, לך ממי, לך אתה מסודר. השנה הזאת, כל החלומות שלך מתגשמים. היה לך הרבה יותר קל להאמין. כי רב אמר לך. זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא אומר לפעמים, לך לרב, תקבל ברכה, לא בגלל שאתה צריך את הברכה של הרב. לא בגלל שאת צריכה את הברכה של הרב. את בת של בורא עולם, מצחה רב. את בת של בורא עולם. הוא אוהב אותך אהבה בלתי אמצעית. מה צריכה את הרב? לפעמים כשאת באה לרב לקבל ברכה, זה מחזק לך את הביטחון בבורא עולם. כי הרב אמר. כי אתה רוצה לשמוע את זה. אתה רוצה לשמוע את בורא עולם מדבר אליך. אתה רוצה לשמוע את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלך, מדבר אליך ואומר לך, עדן, הכל יהיה בסדר. אז אני עכשיו פונה לכולכם, ואני רואה לכם כולכם על המצח. כל הקהל הקדוש, חוץ מזה שנרדם, זה מחוסה, אני לא יכול לראות. אבל מי שערני, מי שערני, אני רואה לכם על המצח שנה של ישועות מעל הטבע, של זיווגים הגונים, סתבך, שבור האט, של חסדים גדולים, של פרנסה בחבילות, אחי, בחבילות, בחבילות, העברות בנקאיות, טיש, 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 כל רגע הודעת אס-אמס, הוא עובר לחשבונך 500 אלף שקל, הוא עובר לחשבונך 300 אלף שקל. מי זה, מה זה, לא שואל שאלות אחי, רק שמח ורוקד כל היום, מבסוט, שר שירים, רוקד ריקודים, שמח ורוקד, משמח את האנשים. אני עכשיו, גם אלו שלמעלה, גם לכם אני רואה על המצח, בעזרת השם, ישועות גדולות מעל הטבע.